המנכ״ל, הרב שלמה רוטשילד. אני מוכרח להגיד לכם שאם עד היום חשבתי שאני שמן, אני מרגיש נוח בחברה פה. וזה לא טוב. אני אגע רגע בנקודה אחת שדיבר עליו המנכ״ל, על הרפואה הציבורית שהוא הזכיר. אני מיכאל פנחסי, מנהל תפעול של בית החולים. במסגרת התפעול אני מנהל את המערך האמבולטורי בבית החולים, שבמסגרתו אנחנו נותנים את השירותים הבריאטריים, את הוועדה בכל אופן, שכל אחד מכם יודע שצריך לעבור לפני שנכנסים לתהליך כירורגי. למעשה, מה שאנחנו נותנים כאן, אנחנו נותנים אפשרות לבצע את הניתוח הזה, את הפעולה הזאת, במסגרת כמו בבית חולים ציבורי, בטופס 17. לא צריך להפעיל ביטוחים פרטיים ולא צריך להוציא כסף מהכיס. בטופס, בן אדם שמגיע לוועדה ועומד בכל הקריטריונים הרפואיים שנקבעו, מקבל את האישור, מגיע לכאן, מבצע את הניתוח על ידי טובי הרופאים שמספקים לנו, שתכף ידבר מר נדב חן, אסיה מדיקל, ועושה את זה בטופס 17 רגיל. בכלל, השירות האמבולטורי שלנו מורכב מכ-50 רופאים מומחים שנמצאים אצלנו במרפאות החוץ ונותנים שירותים של רפואה על ידי מומחים, שבדרך כלל קשה למצוא אותם, למצוא את הזמינות שלהם היא לא פשוטה. אנחנו משתדלים להיות זמינים. הרף שלנו, המדד שלנו, בדרך כלל אנחנו משתדלים מאוד, וזה לא קל, עד חודש לקבוע תור לכל בן אדם לרופא מומחה בכל תחום: כירורגיה, אורתופדיה, גניקולוגיה, אף אוזן גרון, כל הנושא של אנדוקרינולוגיה, סכרת, מרפאת כאב. אנחנו נותנים את כל השירותים האלה כאן, נוירולוגיה, קרדיולוגיה, כמו שציין המנכ״ל, והכל בטופס 17 או בייעוץ רופא. אנחנו גם כן לוקחים מחיר בדרך כלל בין 50 ל-100 שקלים, שכל אדם יכול לעמוד בו גם אם הוא לא קיבל טופס 17. יש לנו היום, ברוך השם, הסכמים טובים עם כל קופות החולים, ואפשר להגיד שכל אזרח, בוודאי במחוז המרכז, כמו שמקובל בקופות חולים, שרוצה לקבל שירות במעייני הישועה, יכול לקבל אותו כאן, וגם אם הוא נתקל בקשיים, צריך לדעת שזה זכותנו לדרוש, והם חייבים לתת לנו את השירות הזה. בכל אופן, אנחנו כאן לשירותכם במגוון התחומים שאנחנו מספקים כאן. אני אתכבד להזמין לכמה מילים את ידידי מר נדב חן, מנכ״ל אסיה מדיקל, בבקשה.